אוקיי, פתיחה, אקורד ראשון. אז אני מתחיל ביד ימין. יחד עם הקליד הרביעי. שוב יותר לאט. עכשיו. אז. זה וזה ביחד. והשלישי של האקורד B יהיה עם זה. אז שוב. אז בזה אני לוחץ על שני הקלידים האלה, שם של אי מינור, וכשאני לוחץ עליו אני לוחץ על שני אלה של די, שני הקלידים הראשונים. אחרי שאני לוחץ על הקליד ביד ימין הזה אני עובר על C. אז שוב עד לפה. זה וזה ביחד, כאילו אני מתחיל הראשון וזה ביחד וזה מתחיל ביחד. אז כשאני לוחץ עליו אני מתחיל את אי מינור, ואז עובר ל-B. אז שוב את הפתיחה. לאקורד הזה. אז מתחיל את B ומוסיף את הקליד הרביעי של B שהוא בדיוק כמו הראשון. זה וזה ביחד, ועכשיו עובר לשני אלה ביד ימין ומתחיל את E מינור באוקטב השמאלית יותר. עם הראשון לוחץ, אז ואז אני מתחיל את הבית. בבתים אני עובר פשוט על האקורד 1, 2, 3, 1, 2, 3. אני אעשה שוב את הפתיחה, את יד ימין ושמאל יותר לאט. עכשיו אני מתחיל את הבית. ושוב בחר של הזוכר, אז אני מתחיל את אי מינור ביד שמאל. בשון של הראשון שוב מתחיל. אז אז האקורדים אי מינור,
אחרי זה D, אחרי זה A מינור, ואז יש לי את האקורד הזה, ואחריו מגיע B. בפעם השנייה, בבית השני, אני מנגן אותו דבר, מ-E מינור עובר ל-D, ל-A, ואז עובר ל-B, אחרי יגיע לי אקורד B, אז אני שוב אעשה את זה. לבית השני. עכשיו אחרי מינור לא הגיע לאקורד הזה אלא ישר בי. שוב את הבתים. אז אני אשאיר איתך. הבתים יותר לאט. ואז מגיע הפזמון, אז שוב אני אעשה את המעבר, כמו כל דבר שאת נוגעת. מ-A מינור ל-B. ואז מ-B ל-A מינור. ל-C. מ-C ל-A מינור חזרה. אני אעשה את זה יותר מהר טיפה.
כשאני מסיים באי מינור, אני עובר גם על התו, על הקליד הרביעי. שהקליד הרביעי זה בדיוק כמו הראשון, רק באוקטבה הימנית יותר. אז... ואז אני מתחיל. הפזמון מתחיל ב-C. אז שוב אני אעשה את זה. באקורד אי מינור, אני עובר על הראשון, שני, שלישי, מחכה שנייה, ואז לוחץ על האקליד הזה, ואז מתחיל את הפזמון. שוב אני אעשה את יד ימין שתראו. ואז מתחיל את C, עובר ל-D, ל-G, אני אוסיף לו את התו הרביעי, אז הגענו לזה. שוב עובר על G, 1, 2, 3, מחכה שנייה, ואז ככה, לא רצוף, לא ככה, אלא מחכה. אז שוב. מ-G עובר ל-A מינור. נמשיך לחלק השני של הפזמון. הפעם מ-D מינור אני לא עובר ל-G אלא ל-E מינור. אני שוב אני אעשה עד לפה. אז שוב את הפזמון. עכשיו עובר ל-A מינור. עובר על-A מינור רגיל, 1, 2, 3, אז. זה. זה וזה ביחד. השני וזה ביחד. אז. זה. ככה. התו הראשון של C, שוב. גם פה. ואז אחרי זה אני עובר ל-B ול-E מינור.
אז שוב, יד ימין, ובסוף אני ארד שתי ידיים. שוב הסוף. מתחיל את בי, והשלישי של בי יגיע עם זה. ושוב שלושה, מחכה שנייה ואז זה. שוב את הסוף. הליווי אותו דבר גם ביד שמאל, אז תתמקדו יותר ביד ימין כרגע. שוב אני אצייד לפה. בסוף אני עובר על השלושה, מחכה שנייה, ואז הרביעי, ואז אני עובר עוד פעם למעבר. אז שוב את הבתים יותר לאט, אני אעשה את יד ימין, תראו. אני אומר לך ילדה שיקרא לך גברת, רציתי אותך לתמיד, על זה. הכי טוב שיהיו המילים מולכם.
אחרי הפזמון הזה מגיע מעבר עם החלילים, או מה שזה לא יהיה, כינורות. אז אני עובר גם 1, 2, 3, מחכה שנייה, 4, ואז ביד ימין הולך לקליד הראשון של A מינור, כי אני מתחיל ביד שמאל את A מינור פה. אז זה וזה ביחד, שוב מתחיל את A מינור, מתחיל את A מינור עוד פעם, עכשיו עובר לאקורד הזה. אז מתחיל הפזמון. אז שוב הקטע הסופי. את יד ימין חשוב לנגן פה בצד ימין שיצא צליל דק. אז עכשיו הפזמון חוזר ככה, אז יהיה תגידי לי מה זה כל חלק או שגמרנו. אז הפזמון חוזר פעמיים עכשיו, אז אני אעשה שוב את זה מהר, את יד ימין אני אעשה גם לאט בהתחלה, אז אני לוחץ על זה, ואז כשאני מגיע לזה אני עובר לפה, ואז זה וזה ביחד של B. אז שוב מהר יותר, עכשיו הפזמונים, אני אעשה את זה מהר. עכשיו כי יש לי פעמים את הפזמונים, אז אני עושה את הסוף שונה כדי לעבור לפזמון השני. שוב. ואז עוד פעם הפזמון.
עכשיו, אחרי זה, מגיע לסיום ישר. אז. סיימתי לעבור על אי מינור, ואני ביד ימין מהר. זה יסיים לי את בי ו אי מינור.